בסרטון זה נדגים את סימולטור השכר במערכת פריוריטי. הסימולטור הוא כלי המאפשר לבדוק כיצד ישפיעו שינויים שונים בנתוני השכר של העובד על המשכורת החודשית שלו, ומציג את מכלול התשלומים והניכויים הכלולים במשכורת החדשה. הסבר מורחב על ההפקה של משכורות חודשיות במערכת השכר ניתן בסרטון אחר. מתפריט משאבי אנוש, נוכחות ושכר, סימולטור שכר, נפתחת מסך סימולטור משכורות חודשיות. המסך זהה במבנה שלו למסך משכורות חודשיות, ותהליך הפקת המשכורות בו דומה לתהליך הרגיל, אלא שמדובר במשכורת דמה שלא נכללת בחישובי משכורות האמת של העובד. הסימולציה מבוססת על נתוני השכר המוגדרים לעובד במסך נתוני שכר לעובד, ועל דיווחי שעות והיעדרויות בחודש הנבדק, ועל משכורת האמת שהופקה לחודש זה. נרשום את תאריך סוף חודש השכר הנבדק ואת מספר העובד. המסך מתמלא לפי נתוני המשכורת שהוכנה. למשל, בלשונית תשלומים וניקויים נראה סיכום של כל עלויות המעביד במשכורת, כולל תשלומי מיסים של העובד ושל המעביד. בהדגמה הזו נבחר לשנות את המשכורת החודשית המוגדרת לעובד ולהוסיף לו סקיפת רכב. בעמודה משכורת חודשית נעלה את שכר העובד ב-1,000 שקלים, ונריץ את חישוב משכורת חודשית בהפעלה ישירה מהמסך. בקלט התוכנית נבחר אם לחשב את המשכורת המדומה הנוכחית לפי תלושי שכר אמיתיים שהופקו לעובד, או לפי תלושי שכר מדומים שהופקו במסך זה. נבחר להתבסס על תלושי השכר האמיתיים ונאשר. נעבור ללשונית תשלומים וניקויים ונראה את תוצאות החישוב. מאוחר יותר נפיק דוח המשווה בין המשכורת האמיתית למשכורת המדומה. נעבור למסך הבין תשלומים וניקויים, המפרט את רכיבי השכר המרכיבים את התשלומים והניקויים שמופיעים במסך האב. בלחיצה על Ctrl Enter נוסיף שורה חדשה. בעמודה קוד רכיב שכר נבחר 601, סקיפת רכב. בעמודה סכום בשקלים נרשום את סכום הסקיפה. נחזור למסך האב, והפעם נריץ את עדכון חישובי מס. נראה שהתעדכנו הסכומים בעמודות סקיפות למס, סכום חייב במס וסכום חייב בביטוח לאומי וגם סכומי ההפרשות. כדי לראות סיכום של ההבדלים בין המשכורות המדומה למשכורות האמת שהופקו לעובד, נפיק את הדוח תוצאות סימולציה בהפעלה ישירה מהמסך. נבחר בדוח מפורט. הדוח מפורט לפי תשלומים, סקיפות, ניקויים והפרשות המעביד. העמודה הפרש מסכמת את ההבדלים בין המשכורות. את הדוח נוכל גם להפיק מתפריט סימולטור שכר. נוכל לחזור ולבדוק שינויים נוספים במשכורת במסך סימולטור משכורות חודשיות, למחוק את התלוש המדומה ולהפיק חדשים, ולבסס את התלושים המדומים על תלושים מדומים קודמים. לבסוף, נוכל לבצע שינויי אמת במסך משכורות חודשיות, או במסך נתוני שכר לעובד. כאן מסתיימת ההדגמה של שימוש בסימולטור השכר בפריוריטי.